אותה בכך גדע באחת. הנאשם ביצע באורי מעשים אכזריים מעוררי פלצות שלא נפרטם לשמירה על כבוד המנוחה, ולאחר מכן רצח אותה בכך גדע באחת חיים צעירים, מבטיחים ומלאי פוטנציאל שנערה שכל מבוקשה היה להוסיף לעולם אהבה, חמלה, שלום ואור. בעוד כשבוע ימלאו 4 שנים לרצח והאונס המחרידים של הנערה אורי אנסבכר. הנאשם הבחין באורי כשהיא ישובה על סלע וגמלה בליבו החלטה להמיתה בשל היותה יהודייה. הוא ניגש אליה, אחז בה בחוזקה ובהמשך ביצע בה מעשי אלימות קשים גם כדי לדכא את התנגדותה, וכן עבירת אינוס. מפאת כבודה של אורי לא נפרט את המעשים, אך נאמר שהיו למעשים קשים ואכזריים עד מאוד כמתואר בכתב האישום. היום נגזר על המחבל ערפאת ערפייה העונש המרבי, מאסר עולם ועוד 20 שנות מאסר. ודאי שהייתי שמחה ורוצה שהבן אדם הזה לא יראה אור יום. ברור, זה לא תפקידי. יש בית משפט, ויכול להיות שאם היה נתן לו עונש עוד יותר גדול, היינו יותר רגועים. אני מרגישה אבל שבאמת הנושא הוא הרבה יותר רחב. אנסבכר, רק בת 19, נרצחה בידי המחבל כשהלכה להתבודד בטבע באזור עין יעל במהלך התנדבותה במרכז לנוער בסיכון במסגרת השירות הלאומי. המחבל התנפל עליה בדקירות סכין, כפת אותה, אנס ורצח אותה. בזירת האירוע נמצאו דפי המנוחה שכתבה על חום ואהבה ועל שמש שנעלמה, ולמרבה הכאב שירת חייה הסתיימה בצעקה. זה לא סיפור של אורי כילדה שלנו מול המחבל הזה, זה סיפור הרבה יותר רחב וגדול שאנחנו רואים אותו מתנפץ לנו גם היום. סיפור של מלחמה שקיימת בעולם בין האור והחושך. בית המשפט גזר על המחבל גם פיצוי בגובה 700,000 שקלים עבור הוריה ואחיה של אורי אנסבכר, שמתמודדים יום-יום, דקה-דקה, עם הכאב הקשה מנשוא. מעשה הנאשם הביאו חורבן למשפחתה, הוריה, אחיה ואחיותיה, באובדן וגעגועים אינסופיים, ומראות וקולות העולים בדמיונם מהאירועים שאינם מרפים מהם ביום ובלילה.